5 דברים שאפשר ללמוד מהמעצב שיצר את אוף ווייט והפך להיות הקריאטיב דירקטור של אופנת הגברים בלואי ויטון. 1. לא צריך לפחד לזגזג בין עולמות העיצוב. וירג'יל אבלו היה קריאטיב דירקטור של אופנת הגברים בבית לואי ויטון מ-2018 ועד מותו ב-2021. לרוב חושבים שאדם שהגיע לתפקיד כזה למד עיצוב אופנה באופן מסורתי, אבל וירג'יל לא התחיל לדרכו כמעצב אופנה קלאסי. הוא למד אדריכלות והנדסה והבין בשלב מוקדם שיופי, יצירתיות וחוכמה יכולים להגיע מכל תחום. במקום להגדיר את עצמו בקטגוריה, וירג'יל לא ראה גבולות ברורים בין תחומים. הוא היה די-ג'יי, עיצב קאברים גרפיים לאמנים כמו קניה ווסט ואסאפ רוקי, ואפילו עשה בימוי קליפים כמו השיר הכי מוכר של ליל עוזי, אקסו טור לייט. 2. קשרים הם המפתח לרוב הדלתות. בשנת 2002, כשווירג'יל עוד היה סטודנט להנדסה, הוא הכיר בחור חשוב מאוד בשם קניה ווסט, שעוד היה מפיק. המנהל שלו פנה לווירג'יל, ומאז נוצר חיבור עסקי וחברי שהפך להיות חשוב מאוד בקריירה של שניהם. וירג'יל הפך להיות אחראי על כל המיתוג של קניה. ביחד הם ניסו להקים כל מיני מותגים שלעולם לא ראו אור יום. אחרי מספר שנים הם החליטו ללמוד אופנה בצורה המסורתית. הם חיפשו בית מותגים לעשות התמחות אצלו. הם הגיעו לעשות התמחות בבית האופנה פנדי. 3. לא לפחד לנסות. נקודת קפיצה חשובה של וירג'יל כמעצב וכיזם היא המותג הראשון שפתח. קראו לו פיירקס ויז'ן. בלי לחשוב יותר מדי, הוא לקח חולצות חלקות של רף לורן, שינה את התוויות שלהם, הדפיס, חילק לכמה חברים שהיו די בולטים בתעשייה, עשה סרטון והפיץ. היו תגובות חיוביות ורעות על מה שהוא עשה, אבל הוא תמיד הזכיר את זה בהרצאות שלו לטובה. I just made this video, screen printed some shirts and gave them to friends, and then that's literally why I'm standing here. 4. מותג טוב נבנה על ידי תבנית חשיבה חזקה. אחד הדרכים לבנות מותג טוב היא על ידי יצירת מערכת חוקים פנימית, פילוסופיה למותג, תבנית חשיבה שגורמת ליעילות ולבידול תחרותי. התבנית משפיעה על התוכן, השיווק, העיצוב, המוצרים וכל פעולה של המותג. אסתטיקה יכולה להשתנות, טרנדים מתחלפים, אבל תבנית חשיבה חזקה מאפשרת למותג להישאר מזוהה ועקבי. וירג'יל הבין זאת. השם אוף ווייט בנו על הדילמה בין שני דברים, בחירה בין שחור ללבן, בין אופנת רחוב ליוקרה, ישן לחדש, נכון ולא נכון. הוא משתמש באמצע, האזור האפור, המרחב שביניהם. 5. לא עושים הכל לבד. הרבה מעצבים ומותגים צעירים חושבים שהם חייבים לעשות הכל לבד. לנהל, להיות היזם, המעצב וגם הפנים של המותג. בפועל, מותגים חזקים כמעט אף פעם לא עובדים ככה. הוא היה ידוע בתור אחד שעובד בצוות, וכשווירג'יל היה סגור על החזון והשפה של אוף ווייט, הוא בחר לא לבנות הכל לבד, וחבר לניו גארדס גרופ, קבוצה שסיפקה מימון, תשתית והפצה. המהלך הזה אפשר לו להתמקד בקריאייטיב, בזמן שאחרים בנו את המערכת סביבו. וירג'יל אבלו נפטר בשנת 2021, לאחר מאבק במחלת הסרטן. השאיר אחריו לא רק מותגים וקולקציות, אלא מורשת של חשיבה, ידע והשראה שממשיכים להשפיע עד היום.